נטילת ידיים לפני ברכת כהנים. זה אחד מהדברים שמעכבים בברכת כהנים. אסור לו לכהן לעלות לדוכן בלי שיעשה קודם כל נטילת ידיים. אמנם למדנו שיש מחלוקת, האם הנטילה של שחרית שעשה בבוקר, האם מספיקה לו לברכת כהנים? למסקנה, הנטילה הזאת לא מספיקה, אלא צריך לעשות נטילה חדשה לפני ברכת כהנים. לא רק שצריך לעשות נטילה חדשה, אלא כדאי לסמוך את הנטילה הזאת לברכת כהנים כמה שאפשר. אם אפשר לעשות את זה עד כדי כך שיהיה בסמיכות, שיהיה פחות משיעור זמן הילוך 22 פסיעות, או שלא יהילר אפילו בפועל, אם יש קיור סמוך יותר, שיכול ללכת פחות מ-22 פסיעות, עדיף לעשות כן. מדוע? כי למדו התוספות את העניין של הסמיכות בנטילה על הברכה, למדו את זה מבית המקדש. בבית המקדש התוספות עשו חשבון. מה נקרא סמוך? במברר שם בגמרא, שמשער ניקנור עד המזבח זה כבר לא נקרא סמוך. וכמה היה מרחק משער ניקנור ועד המזבח? היה 11 עמה, 11 עמה שנקרא עזרת ישראל, ו-11 עמה שנקראים עזרת כהנים, זה 22 עמה. כלומר, אם רחוק 22 עמה, לא נקרא סמוך. לכן, אם יש לו לכהן, כיור, לנטילת ידיים, סמוך, פחות מ-22 עמה, עדיף. וכמה שיכול לעשות את הנטילה הזאת, סמוך לברכת כהנים בזמן גם כן, יסמוך אותה בזמן. אבל אם הכיור הוא מחוץ לבית הכנסת, ועד שהוא חוזר מחוץ לבית הכנסת עד הדוכן, יש לו יותר מ-22 אמה, יותר מ-22 פסיעות. טוב, זה לא מעכב את הנטילה, כיוון שהיא סוף סוף נעשית ממש תכף לברכת כהנים, לכן מועיל לו הנטילה הזאת כדת וכדין. יש נידון אחר. מי עושה את הנטילה הזאת? מי נוטל ידיים לכהנים? מרן בבית יוסף כותב, שמעתי שבספרד היו נוהגים שהלוויים נוטלים ידיים לכהנים. ולא ידעתי מניין להם הדבר. עד שזיכה אותי השם יתברך וראיתי בזוהר הקדוש, פרשת נשוא, דף קמ"ו, שהזוהר הקדוש, שם הכותב, מדבר על עניין של ברכת כהנים, וכותב הזוהר, הכהן שהוא קדוש ובא להתקדש, ליטול ידיים לקראת ברכת כהנים, צריך לעשות את זה על ידי מי שהוא קדוש גם כן. והלוויים מצינו שהתורה קידשה גם את הלוויים, הלוויים גם הם נקראים קדושים. לכן צריך הכהן ליטול ידיו דווקא על ידי לוי, שהלוי ייטול את ידיו של הכהן. והזוהר מוסיף עוד ואומר, מביא בית יוסף בספרת צניעותה, שגם הלוי צריך להתקדש. לפני שהוא מקדש את הכהן בנטילת ידיים, גם הלוי בעצמו יקדש את ידיו. כלומר, קודם הלוי יעשה לעצמו נטילת ידיים, ואחר כך יעשה לכהנים נטילת ידיים. אנחנו מוצאים דבר דומה לזה בנטילת ידיים של שחרית, למשל. שאדם לא ייטול ידיו ממי שלא נטל. למשל, ילד שאבא או האמא רוצים ליטול את ידיו של הילד. לא יעשו נטילת ידיים לילד לפני שנטל ידיים קודם הוא עצמו. קודם כל יקדש את עצמו, ייטול את ידיו, שיהיה ידיו טהורות, עכשיו ייטול ידיים לילד. או אם יש חולה שצריך עזרה, זקן, שקשה לו ליטול ידיים לבד, והוא סומך אותו, סועד אותו, נוטל את ידיו, קודם כל יקדים הוא עצמו ויטול את ידיו, אחר כך ייטול את הידיים למי שזקוק לעזרתו. אומר הזוהר הקדוש, ככה זה הדין כאן, בכהן ולוי. הלוי שבא לקדש את ידיו של הכהן, צריך קודם כל לקדש את ידיו. יעשה נטילת ידיים לעצמו, ואחר כך יעשה נטילת ידיים לכהן. בכל זאת, כתבו הפוסקים שהלוי יכול לסמוך על הנטילה שהוא עשה בשחרית. כי אפילו על הנטילה של הכהנים, ראינו מחלוקת בדבר. לדעת הרמב״ם, כשהבית יוסף פירש את הרמב״ם, שיכול הכהן לסמוך על הנטילה שעשה בשחרית. אם הוא יודע שידיו שמורות, לא יסיח דעתו מהידיים, יכול לסמוך על הנטילה הזאת. ככה סברת הרמב״ם. אם כן, לפי מהלך זה, כאן שיש הידור שהכהן, שהלוי, לפי הסוד, צריך שהלוי ייטול את ידיו לכהן, וידש את ידיו קודם, ידיו קדושות. אם הלוי כבר ברוך השם נטל ידיו בשחרית, ושמר את ידיו, הוא לא יודע על ידיו איזה תאומה, לא נגע במקומות המחוסים, הוא לא נגע בדבר שאינו נקי, לא נצרך לנטילת ידיים. אם הלוי סומך על הנטילת ידיים שהוא עשה בשחרית, יש לו על מה לסמוך. כי סוף סוף זה לא העיקר הנטילה, אלא זה הידור להידור. לכן, כלומר, הנטילה שלו, שהיא נחשבת קדושה על קדושה, תוספת קדושה על קדושה, יכול לסמוך על נטילת ידיים שחרית. אבל אם הוא יודע הלוי הזה שהוא חייב נטילת ידיים, כגון שהוא נגע במקומות המחוסים, ודאי שלא ייטול ידיו של הכהנים, אלא אם כן,
ייטול ידיו הוא לעצמו. קודם כל ייטול ידיו, אחר כך ייטול ידי הכהנים. מה עושים כשאין לוי? גם פה יש עצה שהובא בשם המעריל, הביא אותה הבח והעתיק אותה הרבה מגדולי האחרונים. אם יש שם בכור, שהבכור יעשה נטילת ידיים במקום הכהן. גם המשנה ברורה הביא את העצה הזאת להלכה. למה? מצינו, קראנו בתורה עכשיו, בפרשה הקודמת, מה קראנו? שהתורה נתנה את הבכורות, את הלוויים תחת הבכורות. תחילה, הבכורות היו עובדים. אחר כך התורה פדתה את הבכורות בלוויים. והבכור, סוף סוף, הוא נקרא קדוש. סוף סוף יש לו קדושה לבכור. הזוהר אומר, תעשה את הנטילת ידיים של הכהן, לקדש אותו על ידי מי שקדוש. זו הנקודה. אז מי קדוש אחרי הבכור, אחרי הלוי? גם הבכור לאמו, פטר רחם, התורה קוראה אותו קדוש, הוא נקרא קדוש בתורה הבכור. אז כיוון שהוא נקרא קדוש, לכן יש עצה כזאת שמובאת בפוסקים, שהבכור יעשה נטילת ידיים לכהנים במקום הלוויים. אבל לא כולם הסכימו עם העצה הזאת, כותב הרב כף החיים, לא ראיתי שנוהגים כן. באמת אצל הספרדים לא מצינו שיהיו אחרים נוטלים כהנים לידיים לכהנים חוץ מהלוויים. אם יש לוויים, לוויים עושים נטילת ידיים לכהנים. כשאין לוויים, הכהנים נוטלים ידיים לעצמם. ככה המנהג, אבל אם יהיה בכור שרוצה ליטול ידיים לכהן, טוב, נו, לא יפסיד מזה הרבה. אבל ישראל אחר, לא. ישראל אחר, שאין בו דין קדושה בכלל, לא מצד לוויה ולא מצד בכורה, או לא ייכנס למצווה הזאת. אף הפי שמצד הסברה הוא שואל למה, מה הוא שואל, למה הוא שואל, הוא אומר, אני רוצה להיות שמה של הקדושה, רוצה לשמש את הכהן, ואנחנו רוצים... יפה, גוי קדוש, עם ישראל כולם נקראים קדושים. נכון, יפה מאוד, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוהיכם. כן, עמך כולם צדיקים. הוא רוצה גם כן להשתתף במצווה הזאת. אבל, כמעט שראינו שהזוהר הקדוש תלה את זה דווקא בקדושה מסוימת שיש בתוך עם ישראל, קדושת לוויה, לא תלה את זה הזוהר בעם ישראל, בקדושת ישראל בכללות, אלא תלה את זה הזוהר הקדוש דווקא בקדושת לוי. לכן אנחנו לא יכולים לבוא בדעתנו ולחדש חידושים כאלה ולומר, גם אנחנו נקראים קדושים, גם אנחנו הישראלים קדושים. אלא אנחנו צריכים להצמד למה שרבותינו אמרו, אחרי הכל, סוף סוף הדבר הזה, ההלכה הזאת שהלוי נוטל ידיו לכהן, זה לא הלכה, אלא זה דבר שבא מהזוהר הקדוש, זה דבר שבא על פי הסוד. אז מי אמר לך שלפי הסוד ככה הם פני הדברים? פה אתה צריך כבר להביא מה שקורה בעולמות העליונים, והלוי, המקום שלו שם, זה מקום אחר ממה שאתה חושב, לכן אי אפשר להכניס במקומו מישהו אחר. אם יש לוי, לוי יעשה את המצווה הזאת, אם אין לוי, הכהן ייטול ידיו לעצמו, ולא יהיה ישראל נוטל ידיו של הכהן. כן, מה שואל? בכור, אמרנו שיש מקור לזה. לפי הסברה הזאת, כן. הוא מסייע בידי מצווה, מסייע עדיין, ועדיין שהוא נקרא, מסייע לדבר מצווה, הוא שותף לדבר מצווה. כן. גם לא, ישראל. ישראל לא נוטל במקום לוי. כן, מה אתה רצית לשאול? טוב, אוקיי. בסדר. ישראל גם נוטל ידיים? אמרנו שישראל לא ייטול ידיים לכהן. לא, בכור. בכור ייטול ידיים, כן, לפני שהוא נוטל לכהן, ודאי שייטול ידיים לפני שהוא נוטל לכהן. סוף סוף הבכור נקרא, יש בו קדושת פטר רחם, לזה יש מקור, כן. טוב, כאן אתה רואה שזה... כאן זה דבר שמופיע. הסברנו את ההלכה הזאת, האם הכהנים נוטלים ידיים לפני ברכת כהנים או לא, למדנו שזה מחלוקת הרמב״ם ושאר הפוסקים. שלדעת הרמב״ם, אם נטלו ידיים שחרית והם לא הסיחו דעתם ממין הנטילה ההיא, אז הם רשאים לעלות לדוכן, לא צריכים נטילה נוספת. אבל מרן בשולחן ערוך פסק שצריכים נטילה חדשה. ככה דעת מרן. למה? כי ראינו ראשי, התוספות ועוד ראשונים, לא הסכימו עם הרמב״ם בדבר הזה, אז תפס מרן כדעת רוב הפוסקים, בפרט שאנחנו רואים רק אין זוהר, שהזוהר מאוד הקפיד בעניין הזה. הזוהר הקפיד מאוד שהכהן לא יעלה לדוכן בלי שיטול את ידיו, הוא צריך להתקדש לפני כן. שאו ידיכם קודש, כן? אחרי, כמה שאנחנו רואים שיש חומרה בזה, גם מצד דברי הגמרא, פשטות דברי הגמרא, והראשונים, וגם מצד דברי הזוהר הקדוש, לכן צריכים לנהוג כמו מרן, מרן פסק לנו שהכהן לא יעלה בלא נטילת ידיים, ככה אנחנו נוהגים כדעת מרן.
יש שאלה אחרת שדנים בה הפוסקים, מה הדין עם הלוי תלמיד חכם והכהן עם הארץ? אז יש לנו הלכה ידועה שאסור להשתמש בתלמיד חכם. אסור להשתמש בתלמיד חכם כי הוא משתמש בכתרה של תורה. כל המשתמש בתלמיד חכם נעקר מן העולם. אז לכן, פה במקרה הזה, הרבה פוסקים אומרים, עדיף שהכהן ייטול ידיו לעצמו. אם הכהן תלמיד חכם, אז אדרבה. תלמיד חכם לתלמיד חכם, כן יש לו עניין בזה, כיוון שסוף סוף זה עניין של שניהם תלמידי חכמים. אז הוא מכבד את התורה גם כן. אבל אם הוא עם הארץ, אז הרי תלמיד חכם, אפילו ממזר תלמיד חכם, קודם לכהן גדול עם הארץ. כן, הרבה פוסקים כתבו שבמקרה הזה זה לא כבוד התורה, ולא ייטול תלמיד חכם לכהן עם הארץ. כהן ייטול לעצמו, כן? כמו שלמדו. מה, כהן תלמיד חכם? נו, אז ודאי שיטול ידיו. כל שכן שיטול ידיו. צריך לשמש אותו, ודאי. מצווה לשמש תלמידי חכמים. זה מצווה כללית לשמש תלמידי חכמים. אז אדם אז הלוי הזה שהוא מכבד תלמיד חכם כהן, עושה מצווה יותר גדולה, מצווה כפולה עושה. גם כהן וגם תלמיד חכם. טוב, צריך לשמש תלמידי חכמים. הלוי עם הארץ יטול ידיים וישמש את הכהן שהוא תלמיד חכם, ודאי, ודאי, ודאי. יעשה מצווה כפולה. לוי עם הארץ יעשה מצווה כפולה בזה שהוא נוטל ידיים לכהן תלמיד חכם. למה? גם הוא משרת את הכהונה וגם משרת את התלמידי החכמים, שזה מצווה בפני עצמה. הנטילה הזאת שהכהנים עושים צריכים להקפיד עליה שתהיה נטילה כמו שאנחנו עושים נטילת ידיים לסעודה. כותב הרמב״ם עד סוף הפרק. מקפידים שכל היד נוטל, לא רק קצת מהאצבעות. בשחרית יש מחלוקת. יש אומרים רק קשרי אצבעות. אבל לא, כאן זה למצווה. כמו שהיו עושים הכהנים בבית המקדש. כמו שבבית המקדש, הכהן היה וקידש ידיו ורגליו, מקדש יד ימין עם רגל ימין, יד שמאל עם רגל שמאל, ואז נוטל כל הפרק בבית המקדש. ככה גם פה הכהן ייטול כל הפרק כולו. ואפילו ביום הכיפורים, שהרחיצה אסורה. וכן בתשעה באב שאסור לרחוץ, כן? הכהן נוטל את ידיו כרגיל. למה? כי הנטילה הזאת היא לא לשם תענוג. היא נטילה לצורך מצווה. לא אמרו שאסור ברחיצה, אלא רק רחיצה שהיא של תענוג. אבל כאן שזו רחיצה למצווה, נוטל את ידיו כרגיל ונוטל כל הפרק, כמו שכוונתו לשם מצווה. יש מי שחידש, מביא אותו מרן בית יוסף בשם ארוחות חיים, שהכהנים צריכים לעשות גם כן נטילת רגליים, כמו שבית המקדש היה עושים, נטילת ידיים ורגליים. אבל כותב מרן, לא ראינו שנוהגים ככה, הלכה למעשה שהכהנים יעשו קידוש ידיים ורגליים לפני ברכת כהנים, לא נהגו בדבר הזה, כן? הרי בזמנם היו עולים יחפים ממש, כן? בזמנם היו עולים יחפים ממש ליטול לברכת כהנים, אז היה אפשר לעשות את הנטילה הזאת, אבל בכל אופן לא מצינו. גם בזוהר הקדוש לא כתוב שיטול את רגליו, רק כתוב שיטול את ידיו. גם בגמרא, לשון הגמרא, זה כהן שלא נטל את ידיו, לא יישא את כפיו. דווקא על נטילת ידיים הקפידו כאן. לכן, החומרה הזאת שמובאת באורחות חיים, לא נוהגים אותה הלכה למעשה. כן. לגבי הרגליים, אני אומר את הרגליים, שגם אם יתלו את הרגליים שלהם, זה לא יעזור להם, כי התאומה שם כל כך גדולה, שהם יכולים להעביר אותה. זה מדבר לגבי, כן, לגבי נטילת ידיים שחרית, שאומנם גם ברגליים יש תאומה, רק שזה לא עובר, אלא ברחיצה לכבוד שבת קודש. כשאדם רוחץ את רגליו לכבוד שבת קודש, אז רוח רעה ששורה על הידיים יוצאת גם כן מהרגליים. טוב. ומה נטילה לסירוגין? כן, כמו שעושים נטילה של שחרית. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.